אז ברוכים וברוכות הבאים, חצי שעה של תרגול של מיינדפולנס וחמלה עצמית, במיוחד לתקופה הזאת. כולנו זקוקים לפסק זמן של נרמול, של איזון, של שפיות, של שלום פנימי. וחשבתי על המפגש הזה, רגע, קודם אני אציג את עצמי. למי שלא מכירה, מכיר אותי, קוראים לי מירב בית און, אני המייסדת והמנחה הראשית של בית ספר מדיקואוץ', אימון לבריאות ואיכות חיים. אני ב17 שנים האחרונות מנחה בקורסים ומאמנת, מלווה אנשים וקבוצות בתחום של אימון לבריאות ווולנס. ומי שלא מכיר את מדיקאוץ', אז זה בית ספר קיים משנת 2007, ואנחנו גם יש לנו מסלול הסמכה של מאמנים לבריאות ואיכות חיים, וגם אנחנו מעבירים קורסים וסדנאות במערכת הבריאות בנושא של קידום בריאות וטיפול במניעה של שחיקת החמלה לאנשי מקצועות הבריאות. אז המפגש היום, חשבתי על זה שאנחנו בתקופה לא פשוטה, מאתגרת של מלחמה, של מתקפות עלינו, מתקפות אכזריות, מעוררות הרבה אימה וכעס ועוד הרבה רגשות קשים, ואין לנו כל כך השפעה. אנחנו אזרחים ואין לנו הרבה השפעה, אבל כן יש לנו השפעה על המגרש שלנו. ובתור מאמנת לבריאות ומנחה של קורסים בתחום, אני עדה, וגם בתור בן אדם פרטי, לזה שאנחנו בעצמנו הרבה פעמים יכולים להיות מאוד תוקפניים כלפי אנשים קרובים לנו בסביבה שלנו, וכלפי עצמנו בעיקר. ואומנם אין לנו השפעה כל כך במישור המדיני כרגע, אבל יש לנו כן השפעה על איך אנחנו מתנהלים במגרש הפרטי שלנו, בארץ הפרטית שלנו, בבית שלנו, במשפחה שלנו, ובעיקר בינינו לבין עצמנו. והמטרה של המפגש היום, בבקשה לעשות מיוט מי שמצטרף, כדי לאפשר מרחב שקט, היא לחשוב ביחד ולתרגל איך יוצרים מרחב פנימי שהוא לא תוקפני, שהוא לא אלים. וכן, לפעמים אנחנו קצת אלימים עם עצמנו, קצת הרבה. ואפשר לקרוא לקול הזה ביקורת עצמית, זה אולי המושג השכיח, וזה הרבה פעמים נשמע בין קשה מאוד לקשה לדי קשה, כל אחת על הספקטרום של כמה הביקורת עצמית היא נוקשה וקשה, עד כדי הלקאה עצמית לפעמים. אז כל אחת יכולה למצוא את עצמה בספקטרום הזה, וזה בעצם חלק בנו שפעיל 24/7, חלק בתוכנו, שכל הזמן יש לו מה להגיד על מי שאנחנו ועל איך שאנחנו, ומה לא בסדר ואיך אנחנו צריכות להיות יותר טובות ממה שאנחנו, והטון של החלק הזה הוא לא כזה נחמד. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד על זה, זה שזה בעצם קול שיש לו הרבה מחשבות. המחשבות שהן מצטרפות אליו זה משהו לא בסדר איתי, לא הייתי צריכה, למה לא עשיתי, לא עשיתי מספיק, אני לא מספיק. אז יש לחלק הביקורתי, התוקפני בתוכנו, בעצם מצבור של מחשבות תוקפניות, או מחשבות ביקורתיות, או דרישות וציפיות מאיתנו. זה הדבר הראשון שאני רוצה להגיד. יש לו מאפיינים מנטליים, מילוליים, אבל גם טוניים, יש לו טון מסוים לחלק הזה. ודבר נוסף, זה אולי יכול קצת לנחם, אולי, זה שזה לא אישי. כלומר, זה מובנה אצל כולנו. החלק הביקורתי, התוקפני שבתוכנו, הוא אנושי, הוא אוניברסלי, ויש אותו לכל אחד, שוב, בעוצמות ומינונים משתנים. אז אני אשמח שתסמנו לי מי מכירה את הקול הזה בתוכה. מי מכירה, תעשו איזושהי תגובה,
סימן יעד כזה, ואני שואלת כי אה, הרבה פעמים נדמה לנו רק אנחנו קשות עם עצמנו, רק אנחנו מדברות לעצמנו ככה, רק אנחנו ביקורתיות, משהו לא בסדר איתנו, וחשוב לדעת שהקול הזה הוא מאוד משותף. תודה, אורנה, לרבים מאיתנו, הוא לא אישי. ויש בזה משהו שקצת אולי מרגיע לדעת שזאת לא בעיה אישית שלנו. ואחד המרכיבים של חמלה זה היכולת להזכיר לעצמנו שאנחנו לא לבד, שכולנו באותה סירה, שזה לא רק בעיה אישית שלנו, האנושיות המשותפת. בסדר? אז אני אשמח שתכתבו לי איך זה בשבילכם, א', רגע לשים פוקוס על הקול הזה, ולזכור שזה לא אישי, שזה כלל אנושי. איך זה עבורכם לדעת את זה, להזכיר לעצמכם את זה. וכשאני אומרת שזה לא אישי, אני מתכוונת שבעצם כולנו ספגנו אותו דרך הדמויות שגידלו אותנו, הפנמנו קול ביקורתי מההורים שלנו, מדמויות שגידלו אותנו, ולקול הזה, מעבר לזה שהוא לא אישי, לקול הביקורתי הזה יש גם כוונה חיובית. הוא לא סתם מתרחש בתודעה שלנו, יש לו בעצם כוונה לגרום לנו להשתפר, להיות יותר טובים. יש שני צרכים שהם מאוד מאוד חשובים, שני צרכים פסיכולוגיים. צורך להיראות, שישימו לב אלינו, וצורך להרגיש שייכים ואהובים. והקול הזה, הקול הביקורתי, המטרה שלו היא לעזור לנו לשרוד, להרגיש יותר אהובים, יותר שייכים. אם נהיה יותר טובים, נקבל יותר אהבה. ואם נהיה פחות טובים, אולי נדחה. אז זאת הכוונה החיובית של הקול הזה, להפוך אותנו לטובים יותר, אהובים יותר, שייכים יותר. הבעיה היא זה שזה לא עובד. הכוונה של הקול הביקורתי היא חיובית, הדרך שלו והתוצאה שלו פחות. ובואו נעשה תרגיל קטן כדי להיווכח בזה. אז תנסו להיזכר איך התייחסתם לעצמכם השבוע כשמעדתם, כשלא הצלחתם משהו, כשלא הייתם מושלמים, אולי בתוך מערכת יחסים לא אמרתם משהו שרציתם לומר. אולי יש איזו מחשבה שיפוטית שלא שמתם מספיק גבולות, או שדיברתם בצורה תוקפנית מדי. אולי משהו שקשור להרגלי בריאות, אכלתם יותר מדי, לא עשיתם מספיק פעילות גופנית, משהו שקשור ליחסים שלכם עם אוכל, עם הגוף שלכם, אולי משהו שקשור לעבודה, ותנסו להיזכר ברגע כזה שעלתה ביקורת עצמית. ושימו לב מה ההשפעה של הקול הביקורתי הייתה עליכם, איזה השפעה הייתה לו, איזה רגשות הוא עורר, איזה תחושות. אני יכולה לשתף אתכם שהשבוע, בשבועיים האחרונים במדיקוץ' פתחנו 3 קורסים, קורס מאמנים לבריאות ואיכות חיים, יש פה תלמידים מהקורס, קורס פרקטיקום וקורס הנחיית קבוצות לבריאות.
למרות המלחמה, הקורסים נפתחו, זה היה מאוד חיובי ומעצים, וחוץ מזה גם היו יומיים שהתנתקתי מהעבודה ויותר הקדשתי את עצמי לכושר, למנוחה, לילדים שלי, למשפחה שלי, לחברים, חברות שלי, וככה התנתקתי מהעבודה, ומיד עלה הקול הזה, את לא עושה מספיק, את יכולה לעשות יותר בהקשר של יומיים לא עבדת. ושמתי לב אה, לכאב שהקול הזה מחולל בתוכי, ממש תחושה של אי נוחות, של אשמה, של אה, עצב אפילו, תסכול, אכזבה מעצמי, ועצרתי, לשמחתי אני מתרגלת הרבה שנים מיינדפולנס וחמלה עצמית, יכולתי לעצור ולשים לב, ביקורת, זה הקול הביקורתי. אז למרות שאמרתי, כמו שאמרתי קודם, שלקולות ולמחשבות הביקורתיים יש כוונה טובה, למשל המחשבה הביקורתית שלי, שלא עשיתי מספיק, לא עבדתי מספיק ביומיים האלה, הייתה כוונה חיובית לדרבן אותי להתמסר מחדש לעבודה שלי. בפועל מה שזה עשה זה רק ביאס אותי והוריד אותי. וברגע ששמתי לב לזה וקראתי לזה כמו שזה, ביקורת, ביקורת עצמית או קול ביקורתי או מחשבות ביקורתיות, ושמתי לב לזה שזה בכלל לא מניע אותי לפעולה, זה בכלל לא עוזר לי, אלא הפוך, מדכא אותי, הדבר הבא שעשיתי זה לעצור, לעצור את הקול הזה, ופה אני באמת רוצה תכף להיכנס למה עושים, איך משחררים את עצמנו מהתוקפנות הפנימית הזאת. ויש לי בשורות טובות, זה אפשרי. לא חייבים להיות שבויים, חטופים של הקול הזה. בסדר? אז קודם כל, אני אשמח אם תכתבו לי גם פה בצ'אט, כשעולה קול ביקורתי שאני לא מספיק עושה, אני צריך יותר, אני לא מספיק טוב, משהו לא מספיק טוב בי, או אפילו משהו לא מספיק טוב אצל האחר, איך זה גורם לנו להרגיש? האם זה מוטיבציוני? האם זה מניע אותנו לפעולה? או שזה מעורר דווקא יותר ייאוש ומין דיקי כזה ובאסה ופחות מוטיבציה. איך זה אצלכם? שתפו בצ'אט. יש על זה מחקר דרך אגב. המחקר, לקחו אנשים והצמידו להם MRI וביקשו מהם לקבוצת הביקורת, לקבוצת המחקר, לחשוב על משהו שהם לא הצליחו, ולקבוצת הביקורת נתנו להיות בחמלה עצמית, ואלה נתנו להם רק לחשוב על משהו שהם לא הצליחו בו, ראו מה קורה במוח שלהם. ומה שקורה זה שאזורים של סטרס נדלקים, אזורים של הישרדות, של פחד, של אשמה, של בושה, זה לא מוטיבציוני, אוקיי? ודווקא אלה שהיו בחמלה עצמית, ראו שנדלקת מערכת יותר גבוהה אצלהם, יותר של אומץ, של תבונה, של מוסריות, יצירתיות. אז ביקורת עצמית, למרות הכוונה הטובה שלה, לא מניעה אותנו לשינוי, ההפך היא מורידה אותנו. האם אתם מסכימים איתי? האם הסכמנו על זה? כן, אני אשלח לכם את הקישור למחקר, זה נקרא, תחפשו אפילו, אני אתן לך איך קוראים לזה, זה נקרא באנגלית Having a word with myself, או with yourself, אני אנסה למצוא לך את הקישור, וראו שאיך אנחנו מדברים לעצמנו משפיע על המוח שלנו, על אזורים במוח. אוי, שלומי, נהדר, עוטף את ההרגשה הרעה באהבה. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לתרגל עכשיו. מה עושים עם הקול הביקורתי ועם ההרגשה הרעה שהוא מחולל בתוכנו? אז מה לפי דעתכם? מה כדאי לעשות כדי
לשחרר אותנו מהקול התוקפני הזה שמוריד אותנו. לפני לעטוף אותו באהבה, רגע, זה באמת שלב מאוד מאוד חשוב, תכף נגיע אליו. מה הצעד הראשון לפי דעתכם? מה, לקבל את זה בצורה טבעית. זו תחושה שהיא מתעוררת והיא סובייקטיבית וגם קולקטיבית. כולנו מרגישים ככה. כולנו מרגישים. אוקיי, אז השלב הראשון, וזה שלב קריטי, זה אפילו עוד לפני מה שאמרת, עוד לפני הקבלה, זה לזהות אותו, כמו שאייל כתב כאן. ואיך מזהים אותו? מאוד מאוד קשה לזהות את הקולות הביקורתיים, בגלל שהם כל כך שכיחים ואנחנו רגילים אליהם, זה נראה לנו שככה זה, אוקיי? זה לא נראה לנו משהו מיוחד. אז איך מזהים? זה כל כך שכיח, כל כך כל הזמן, 24/7 את צריכה יותר, אתה לא יודע, אתה... איך מזהים? למישהו יש רעיון? תרגישי עמום, אתה פחות הנאה, פחות תענוג, פחות... בדיוק, יפה, גם אורנה כתבה את זה, וגם איריס, גם שלומי. אז מה אני עושה? או יש לי מתח בבית, כל פעם שאני מרגיש משועמם וחוסר, אני קופץ. ממש ככה. מה שיכול לעזור לנו זה לשים לב לתחושות ולרגשות. אם אנחנו מרגישים דאון, פחד, לחץ, אשמה, בושה, שנאה עצמית, ממש ככה לא אוהבים את עצמנו, זה סימן שיש מחשבה תוקפנית שמסתובבת חופשי ולא עצרנו אותה, ולא עצרנו לבדוק אותה ולנטרל אותה. אוקיי? אז אנחנו רוצים לתרגל מיינדפולנס. מיינדפולנס זה האומנות של, כמו שכתבה איריס, לעצור רגע, לעצור ולשים לב. במקום כל הזמן להיות בדואינג, כל הזמן להיות בהיסח הדעת, להעסיק את עצמנו, ולא לדעת מה קורה איתנו, התרגול של מיינדפולנס מזמין אותנו רגע לעצור ולשאול, מה קורה בתוכי כרגע? מה שלומי ברגע הזה? בואו נעשה את זה ממש עכשיו. נעצור לרגע ונשאל מה שלומי ברגע הזה. ואם אנחנו שמים לב שאנחנו שמחים ורגועים וסקרניים, ויש לנו בסך הכל מין הרגשה או תחושה טובה בגוף, אז זה אור ירוק להמשיך קדימה, ליהנות מהתחושה הזאת, רגע להתענג עליה. ויופי. אבל אם אנחנו שמים לב, רגע, מועקה, כבדות, תסכול, אכזבה, זה סימן מבחינתנו לעצור ולשאול את השאלה הבאה: במה אני מאמין או מאמינה ברגע הזה? לא, נמאס לי כל פעם שאתם אומרים את הדברים האלה, די, מספיק. שמה? אמא, לדעת פעם... הנה, דוגמה חיה. תשתדלו לעשות מיוט בבקשה. אוקיי? אז זה השלב הראשון, לתרגל עצירות של מיינדפולנס, קשיבות פנימית ללא שיפוטיות. מה קורה בתוכי כרגע? במה אני מאמין, מאמינה ברגע הזה? אמ, ולזכור שזאת מחשבה. להגיד לעצמנו, מחשבה, ביקורת עצמית, מחשבה שיפוטית, מחשבה מלחיצה. במיינדפולנס אנחנו עוצרים, מתבוננים בתחושות וברגשות, שמים לב למחשבות, אבל לא מזדהים עם המחשבות, לא נלכדים, לא נשבים לתוכם, לא מאמינים להם כל כך מהר. זאת מחשבה. יש לי מחשבה שלא עשיתי מספיק. במקום לא עשיתי מספיק. אוקיי? זה השלב הראשון. לעצור, לשים לב איך אנחנו מרגישים, לשאול במה אנחנו מאמינים,
לתת לזה שם, מחשבה, ביקורת עצמית, מחשבה מלחיצה. אמ, זה השלב הראשון. הרבה פעמים נוכל לזהות ביקורת עצמית גם באמצעות התנהגויות. יש התנהגויות כמו הימנעות, אמ, או התמכרויות, שגם אנחנו נוכל לעצור ולשאול רגע, זה גם סימן לעצור ולשאול מה קורה, איך אני מרגישה, במה אני מאמינה. להפריד את המחשבה מאיתנו, נכון אייל, בדיוק. שלי, כל המחשבות השיפוטיות והמלחיצות, כמו אני לא מספיק טובה, אני לא מספיק 3 נקודות, הן אוניברסליות, לכולם יש אותן, אתם לא לבד. ואנחנו רוצים להיות מודעים לזה, זה לא אישי, זה אוניברסלי. נכון, עשיתי לא נכון, החלטתי החלטה לא נכונה. לשים לב, זאת מחשבה. יש לי מחשבה שהחלטתי לא נכון. ולהסתכל עליה ממרחק, והשאלה הבאה שאנחנו יכולים לשאול, זה איך המחשבה הזאת גורמת לי להרגיש. לשים לב גם להשלכות של המחשבה עלינו, על הגוף שלנו, על הלב שלנו, על התודעה שלנו, על הזהות שלנו. המחשבות האלה ממש ממש, אתם יודעים, כמו שהמלחמה גורמת לנו לפחד, לדיכאון, לאשמה, לכעס, המלחמה החיצונית לאי-ודאות, המלחמה הפנימית, המחשבות הפנימיות שנלחמות בנו, שאומרות לא, לא היית צריך, עשית לא נכון, הן גורמות לאותן תחושות לא נעימות, לחרטה ולאכזבה מעצמנו ולכעס על עצמנו ולתסכול ולאשמה, המלחמה הפנימית, אבל פה יש לנו מה לעשות. אנחנו יכולים רגע לעצור את ההתקפה הפנימית הזאת. וברגע שאנחנו שמים לב כמה זה מוריד אותנו, אנחנו יכולים לעבור לצעד הבא של לעצור ולהגיד סטופ. עצור. ולשאול את עצמנו, עצור אני אומרת למחשבות או לקול הביקורתי, עצור. ולשאול את עצמנו, מי נהיה אם לא נאמין למחשבה המלחיצה הזאת, הביקורתית והתוקפנית הזאת? מי נהיה? בוא ניקח נשימה ונשאל את עצמנו, מי אני אהיה אם אני לא אאמין לזה שאני לא עושה מספיק? מי יהיה אם אני לא אאמין לזה שבחרתי בחירה לא נכונה? מי אני אהיה אם אני אזכור זאת רק מחשבה? שימו לב מה קורה בגוף כשאנחנו שמים לב למחשבה הזאת, עוצרים אותה ושואלים מי אני אהיה בלי המחשבה. אנחנו מלאים בסבל כשאנחנו מאמינים למחשבות, כמו ששלומי כותב, אבל מי נהיה אם לא נאמין למחשבות התוקפניות האלה, שלומי? מי תהיה? אם לא תאמין למחשבה שקיבלת החלטה לא נכונה. אני אהיה אני עצמי, כותבת אורנה. אני האמיתי. מי אני אהיה אם אני לא יאמין למחשבה שזה לא בסדר שנתתי אמון? כן, אני אהיה בהרגשה הרבה הרבה יותר טובה אם אני לא אאמין למחשבה, אדם חופשי. ואחרי שאנחנו משחררים את הקול הביקורתי והתוקפני שבתוכנו, לא מתוך להאשים את הקול הזה או לכעוס עליו, אלא מתוך חמלה נועזת, זה חמלה שמציבה גבול ואומרת, די, עד כאן, לא, לא, לא מאמינה. כשאנחנו מוציאים את המחשבה התוקפנית, או רגע שמים לה גבול, אנחנו רוצים להכניס משהו במקומה, ופה שלומי זה היה באמת האהבה. אמרנו, אנחנו צריכים אהבה, חמלה, עידוד, תמיכה.
זה הרבה יותר מוטיבציוני. וזה הצעד האחרון שלו מהצעד שאתה הצעת, להזין את עצמנו במחשבות אוהבות, חומלות. מה היינו רוצים להגיד לעצמנו ברגע הזה, במקום לא בחרתי נכון, במקום לא הייתי צריך לתת אמון, במקום לא עשיתי מספיק, מה אנחנו רוצים להזכיר לעצמנו ברגע הזה שהוא חומל והוא אוהב והוא מבין? איזה מחשבה תהיה מזינה? אתם יודעים, אנחנו הרבה פעמים חושבים על הזנה של אוכל מיטיב, אוכל בריא. אוכל זה אנרגיה בריאה וטובה, אבל גם מחשבות הן סוג של הזנה. באיזה מחשבות אנחנו נכון. מזינים עצמנו? מזון רגשי ומנטלי. ואפשר, וזה התרגיל האחרון שנעשה, מזמינה אתכם לתרגול מסכם למפגש, תרגול של להזין את עצמנו בחמלה. אחרי שתרגלנו מיינדפולנס וחמלה נועזת, של להציב גבול לקול התוקפני בתוכנו, בואו נתרגל הזנה עצמית חומלת, חמלה רכה, חמלה עצמית. ולצורך כך, אני מזמינה אתכם להיזכר באדם שאוהב אתכם. אולי זה חבר או חברה טובים, או אפילו אדם שכבר לא איתכם ועזב את העולם הזה, אבל כל כולו אהבה וחמלה אליכם. או דמות רוחנית, מורה רוחני, מורה רוחנית. אדם שכל כולו אהבה אליכם. ותביאו ככה, אפשר לעצום עיניים ולדמיין את הדמות שלו אה, קרובה אליכם, לראות את העיניים שלו מסתכלות אליכם באהבה. דמיינו את הנוכחות האוהבת שלו. ודמיינו שהוא אומר לכם מסר מרגיע, מנחם, מאשר, חומל ואוהב, במקום המחשבה התוקפנית, הביקורתית או המלחיצה. הוא רואה את הטוב שבכם. מה הוא אומר? דמיינו את המילים החומלות והאוהבות מחלחלות אליכם, תמימה, מזינות את הלב, את התודעה ואת הגוף שלכם. תוך כדי אפשר לנשום לעומק, להרפות את השרירים, לתת לעצמכם פסק זמן של חמלה עצמית, של אהבה עצמית. אז אולי הקול הזה, הקול החומל, האדם החומל אומר לכם להתמקד בטוב שבכם, לראות את הטוב שבבחירות שלכם, אולי הוא אומר לכם שזה בסדר לעשות לפעמים בחירות או החלטות שלומדים מהם, שאתם לומדים מכל בחירה ומכל החלטה. אולי הוא אומר לכם שאתם ממש ממש בסדר כמו שאתם, שהוא אוהב אתכם בדיוק כמו שאתם, או שאתם לא לבד,
שהוא איתכם. וכל מסר שעוזר לכם לזכור את הטוב, לזכור את האהבה. ושימו לב איך זה לעצור את התוקפנות הפנימית ולתת לעצמכם הזנה חומלת. שימו לב איך זה מרגיש בגוף, איך זה מרגיש בלב. לעצור ולתרגל מיינדפולנס וחמלה עצמית. לעצור את האוטומט של הביקורת, של הספק העצמי, של ההלקאה העצמית, הביקורת העצמית. זה כמו לעצור את הג'אנק פוד. ובמקום זה, לתת לעצמכם חמלה. אתם ראויים לזה, וזה בידיים שלכם. ולא צריך שום אמצעי חיצוני, שום מכשיר, תרופה, שום דבר. פשוט 5 דקות של לעצור איפה שאתם, כמו שאתם, לפעמים אפילו 2 דקות מספיקות, לעצור את הביקורת העצמית ולהחליף אותה בחמלה עצמית. מגיע לכם להיות בשלום פנימי. אתם יודעים שיש את ההיגד הזה, תהיו השינוי שאתם רוצים להיות בעולם. איך זה יהיה אם כולנו נתרגל חמלה עצמית ושלום פנימי? שנפסיק לתקוף את עצמנו. איך ייראו הבתים שלנו, המשפחות שלנו, איך תיראה המדינה שלנו. שכל אחד יעשה את זה בבית שלו. אז אני מסיימת את השיעור הזה, אני מקווה שנהנתם. אתם בהחלט מוזמנים לכתוב או להגיד מה אתם לוקחים, איך היה לכם התרגול הזה, ומה אתם לוקחים מהמפגש הזה, אני אשמח לשמוע. מי שלא נרדם ונשאר ער. ומי ייתן, נסיים בתפילה, מי ייתן ונתרגל חמלה עצמית במקום ביקורת ותוקפנות עצמית. מי ייתן ונזכור לעשות את זה. כל אחד בבית הפרטי שלו, בינו לבין עצמו, בינו לבין הסביבה שלו, מי ייתן והשלום יתחיל מבפנים. אמן. מאחלת לכולם המשך שבת שלום. תודה שלומי. ומוזמנים להגיע למפגש הבא. אני עושה פעם בשבוע מפגשים כאלה, עקב המצב. תרומה קטנה למאמץ הלאומי. אז להתראות.